שלום, עידו יעקובי. שלום, יואב. מה אתה עושה פה? שואל את עצמי גם, סתם. באתי לגן עם דני בסן. דני בסן! שלום לכם, הוא הפיליפיני שלי. הוא מסיע אותי לכל מקום ומנגן איתי. יפה. בדיחה לבתי חולים. עוד כמה שנים זה יהיה נכון. עידו, חבר יקר. ממש תודה רבה שבאתם. באהבה גדולה. נשמע שיר ואז קצת נדבר על המצב שלך. אוקיי. מה אתה רוצה שנשיר? אתה קודם אמרת שיש שיר ממש חדש. אתה רוצה להתחיל ממש עם זה? לא בא לך. רגע אופטימי, למה לא? ינקל, עוד לפני שהתחיל כל הבלגן הזה. ינקל רוטבליט. רוטבליט כמובן, כן. היה לכם מופע משותף. היה לנו מופע משותף, ונפגשנו המון המון פעמים. וינקל כתב את הטקסטים של כל האלבום הראשון שלי. אז החלטנו שאנחנו רוצים לעשות אלבום אחרון גם. כאילו עברו 30 ומשהו שנים. עושים אלבום אחרון, מי יודע מה יהיה מחר. ובאמת לא ידענו מה יהיה מחר, אז קיבלתי ממנו שני טקסטים, ואחד מהם נתתי לארקדי להלחין, שנקרא, למרבה האירוניה, רגע אופטימי. וזה שיר מעכשיו. זה שיר מעכשיו לגמרי, ארקדי הלחין אותו. אני שואל, בגלל שאמרתי לך את זה קודם, אני אספר גם לכולם, שאני בקשר עם רוטבליט, אני נורא אוהב אותו, ושאלתי אותו מה שלמה, שהתחילה המלחמה. אז תראה מה הוא ענה לי. אוקיי, שאלתי אותו, מה שלומך בימים נוראים אלה? אז הוא ענה לי כמו הלום קרב שפונים אליו בבקשה שיכתוב שיר עם תקווה ונחמה. אז אני אומר לו, זה קרה? מה שאתה... אומר, כן, זה קורה כבר 55 שנים לפחות, והדרך מתמשכת. תחשוב על זה שבן אדם... זה נכון. מאז מלחמת ששת הימים, שיבט הרגל, כל מה מצפים ממנו להיות זה שמעודד אותנו. זה שמביא את הבשורה. נכון. נכון, והוא איש, אתה יודע, מורכב ו... ברור, וגם סבל, וגם יש בדיוק. לו ביקורת, ובכל זאת, הנה אתה מביא שיר חדש שלו. לגמרי, וקוראים לו רגע אופטימי. רגע אופטימי, אל תשאלי מי, שולח אותו מרחוק, כמו יד מלטפת, רוח חולפת, רגע אופטימי מתוק, רגע אופטימי, בוא הצידה תשימי, מיני דאגה וכאב, קרן של שמש, טובה מאוששת, תקווה מחממת בלב, בכל מה שיהיה, בכל עד מתי, כמה זה טוב שיש רגע בהיר בחי בכל מה שיהיה בכל עד מתי כמה זה טוב שיש רגע בהיר בחי רגע אופטימי התחלה, כאילו אנחנו בתחילת הדרך עוד לא, תודה רבה איך באמת שומעים על איזשהו אופטימיות? תקווה, אופטימיות קודם כל, אני רואה חדשות, רק את החדשות, לא נשאב לשבת מול הטלוויזיה ולראות את כל הפרשנויות ואת כל הדיבורים ובאמת טילי טילים של דברים, לא נחשף בכלל לכל הסרטונים והדברים שהבנתי שמסתובבים, כי אני יודע שהנפש שלי לא תעמוד בדבר הזה, ואני משתדל להיות בתנועה כל הזמן, זאת אומרת, עידו ואני, אני חושב, 10 בחודש או 11 בחודש, פשוט נוסעים ממקום למקום, אם זה בתי חולים, אם זה מפונים במלונות, אם זה יחידות של צבא, אם זה פצועים שהגיעו מהצבא, כמה שיותר באמת לנוע ולא להיות בבית ולהיות בעשייה, וזה גם, אתה יודע, מצבים שנגיד אומרים, יש פצוע ברמב״ם, אנחנו לוקחים רכבת, נוסעים לרמב״ם. יש פצוע בתל השומר, לוקחים אוטובוס, נוסעים לתל השומר. העשייה הזאת, אתה יודע, באיזשהו מקום היא שומרת עליי גם. זה לא רק לעניין של לעשות טוב לאחרים, זה גם הרבה מאוד לשמור על עצמי. אבל אין בתור מישהו שהוא... אתה יותר ותיק ממנו. כן. מהתינוק. כן. אתה יודע, אנחנו כאילו מתמודדים עם נושאים כאלה, לא אולי בכזאת עוצמה, אנחנו מכירים משנות ה-70. נכון. עברנו כבר כמה מלחמות ביחד. אין ספק. אני מדבר על אופטימיות, לא אישית כרגע מה יהיה, אלא גורלנו, גורלו של עם ישראל, זה לא דבר שאתה חושב עליו?
ועוד איך, כאילו, זאת אומרת, כי אתה באמת, כמו שאמרת, אנחנו כל כך הרבה שנים בתוך הדבר הזה, ואני עוד זוכר את עצמי מופיע קצת אחרי מלחמת יום כיפור, כבר הייתי חייל, זאת אומרת, התגייסתי תכף אחרי המלחמה, והופעתי מלא בתור חייל בלהקה צבאית, בהמון המון בסיסים של צה"ל, והתפקיד שלנו באמת היה לעשות מורל ולשמח אנשים, וזה מה שאני יודע לעשות בעצם, והעניין הזה של מה יהיה, הולך ומתחדד, מפני שזה עוד דבר כבר כל כך הרבה שנים. כן. רק כל פעם יש איזשהו, מתפרץ איזשהו פיק של רוע, של איזשהו אסון, של איזשהו דבר, שכל פעם, גם אולי בגלל שאני יותר מבוגר, וגם בגלל שזה יותר נורא, כאילו, הרבה יותר קשה להתמודד. אבל אתה מבין שאין דרך אחרת, כאילו, זה המקום שלנו. ומה הגישה שלך? אני שומע לפעמים אנשים שאומרים, בזמן שיש מלחמה וזה, המטרה, הכוונה של המוזיקה, המטרה של המוזיקה, למשל אמרת זה דודי לוי, שהיה פה. כן. מה שאני מופיע לפני חיילים, אין להם זמן לשירים הנוגעים האלה, הם רוצים אנרגיה, הם רוצים שירים אולי. אז אני חולק עליו, אוקיי. ואני יכול לספר לך שיש משהו במוזיקה ובצלילים, שהוא תרפואטי, שגורם לאנשים, להגיע לאנשים למקום שמילים לא מגיעות. ויצא לי להיות בבתי חולים, היינו יחד אצל מישהו מאופקים, שנכנסנו אליו לחדר, והוא עשה רושם כאילו שממש, הדבר האחרון שהוא רצה זה שאנחנו נבוא אליו, ושאלתי אותו, אתה רוצה שאני אשיר לך? והוא אמר כן. והתחלתי לשיר לו את שתי טיפות שקופות, והוא התחיל לבכות. וקם והלך לשירותים, ואשתו עומדת שם, ואני אומר לה, מה לעשות? ללכת אחריו? אז היא אומרת לי, כן, כן, תלך, תודה רבה לך, תודה רבה לך. הוא שלושה ימים יושב פה ולא הוציא יגע מהפה, ופתאום זה יצא לו. זאת אומרת שבאיזשהו מקום, הצלילים גורמים באמת לאמוציות, לצוף ולצאת החוצה. ואחר כך הוא דיבר, והוא סיפר, הוא לא הפסיק לדבר, כאילו לספר על מה שהוא עבר, והוא עבר דברים איומים. אחר כך ראיתי אותו בטלוויזיה גם. איך זה הולך השיר הזה ששרת לו? שתי טיפות שקופות. איך זה הולך? שתי טיפות שקופות זולגות על החלון מעבר לרחוב הוסד פתאום מילון דלים מאושנים אשן באישונים בחדר מתפורר הקפה התקרר מבוקר אחר בוקר סתיו אחד לבד על המיטה עיניים בנקודה למעלה בתקרה חשבתי לתומי הכל נורא סתמי כמה עוד אפשר לחשוב על דבר שטרם קרה השעון נראה כמו שרודף אחרי עצמו במין דיוק מרגיז מתנועי הסביב ממקום למקום לראות אותה היום לראות אותה היום עד שיום אחד ישבתי לי לבד היא לא הופיעה כאן, לא, היא לא נתנה לי יד, ניתקתי את עצמי, הכל קודם יוני, היא לא תבוא יותר, כדאי לוותר, הקפה יתקרב, השעון נראה כמו שרודף אחרי עצמו, במין דיוק מרגיז מתנועי הסביב ממקום למקום הפתעה השעון נראה כמו שרודף אחרי עצמו
במין דיוק מרגיז מתנועע סביב ממקום למקום לראות אותה יום השעון נראה כמו שרודף אחרי עצמו במין דיוק מרגיז מתנועע סביב ממקום למקום לראות אותה היום לראות אותו היום תשמע, אמרתי לך את זה עוד לפני המלחמה מה? לפני המלחמה נפגשנו אצלי בג'ם בגלי צהל נכון זה מדהים מה שקרה לך עם הכל אתה שר יותר טוב עכשיו מאשר היית קטן מסתבר, אני לא יודע למה זה התבגרות אני בכלל כאילו מרגיש שאני לייט ברומר, בלומר כזה, לייט בומר, כן. אבל למה אתה יורק עליו, אתה לא אומן רוק. סליחה, אני קצת, זה מה שיש לי שיניים, לא סתם. שאלו אותי, השיניים שלך, אמרתי עוד תשלום אחד. אתה יודע שאני חשבתי על טיסלאם, על השיר הזה למי שלא זוכר. טיסלאם אין להם הרבה שירים שמתאימים למצב רוח קשה. זאת אומרת, רוב השירים הם... למה? יש לנו כמה, יש לנו כבר סתיו עכשיו, למשל, שיר למצבי ביניים. ביניים יש, ביניים יש. יש לך אותי שיר מצוין. יש לך אותי, זה אחד השירי האהבה הכי גדולים שאני מכיר בכל הזמנים. אתה יודע שהוא משמש גם לחתונות, וגם לא עלינו ללוויות ולהזכרות, ויצא לי... אני גם שרתי אותו לבת שלי, שהיא הייתה קטנה. לא שרתי כמוך, אבל... לא בסדר. זמזמתי. בואו נזמין אותה, אני אשאיר לה את זה, כאילו, אני עושה את זה כל הזמן. תשאיר לי את זה ואני אעביר לה. בסדר גמור, אחר כך אני אשאיר לך את זה. עכשיו. עכשיו אתה רוצה? כן. לכי ילדה אהובה, אל חופים רחוקים, אל חלומות אחרים יש עוד דרכים שאותן לא עברו מעולם לכי איתן אל תשכחי אהובה אם נתנו לך לחשוב אין כאן מקום לאהוב פעם היה זה חלום שאליו מגיעים ממקומות אחרים לא, לא, אל תשכחי לשירי קוטנר גם יש לך אותי או לא, לא, אל תשכחי אני כאן אל תכעסי אהובה אם נתנו לך לחשוב אין כאן מקום לאהוב כי פעם היה זה חלום שאליו מגיעים ממקומות אחרים לא, לא, אל תשכחי כי גם כשעצוב לך יש לך אותי יום לא אני כבר עייפתי מאוד על שנים עבודות לא אבכה עוד כשביקשתי למצוא את הסוד זה שגם לך מחכה אל חופים רחוקים, אל חלומות אחרים, כי יש עוד דרכים נסתרות להגיע דרכן, לכי איתן. לא, לא, אל תשכחי, כי גם כשעצוב לך, יש לך אותי או לא. אל תדאגי, כי גם
קשה לך, יש לך אותי, לא, לא, אל תשכחי, כי גם כשעצוב לך, יש לך אותי, לא, לא, אל תשכחי, אני כאן, בבית של קוטנר אני כאן, עם עידו אנחנו כאן, גמרתי את מה שיש לי להגיד כאן. תודה רבה. ערב טוב. כאן, כאן, כאן. שענק. צריכים להזכיר את צוף, לא? מה? צוף. זה צוף המתוק שלי, כן. כותב מילים יפות. כן. זה, אתה רואה? זה הבת שלי צעירה. עם סרט... כל הציורים שאתה רואה פה? אני לא יכול להתקופי לכל סובב את הראש, אחר כך נסתכל. יש לי כאילו מוגבלויות. סוף כותב מילים מאוד יפות, וכותב מנגינות מאוד יפות, ויש לי איתו דיאלוג, כי אני לא כותב, אני מציין משהו כמו 40 ומשהו שנים, לעובדה שלא כתבתי אף שיר משמעותי. כתבתי אחד או שניים, כאילו יש איזה נגיעות, ניסיונות וכאלה. ובגלל שאני לא כותב, אני תלוי בכותבים. ביני ובין סוף יש דיאלוג, צוף תכתוב לי, טוב אני אכתוב לך. הנה כתבתי לך, לא זה לא טוב, תכתוב לי אחר. לפני 30 שנה בערך מצלצל לי אלון לארצ'יק, ואומר לי, בסן אני עושה אלבום חדש לגידי גוב, יש שיר שאני רוצה שתבוא לשיר קולות. אמרתי, כבוד גדול, בשמחה, אני אבוא. מגיע לאולפן, הוא משמיע לי את השיר ואני קורס. אני אומר לו, בוא נע, מה זה השיר המדהים הזה? מי כתב? הוא אומר לי, צוף. אני אומר לו את הלחן, הוא אומר לי גם. ואני אומר לעצמי, איזה בן זונה. באמת, כאילו, יצא לו כזה... בדיוק, יצא לו כזה שיר. חבר הכי טוב שלך כל הזמן מחכה וזה, אתה הולך ונותן את זה לגידי? צודק. בוא נשאיר לך את השיר. רגע, חכה, נגיד מה רגע, שנייה. אולי גידי משלם, ואתה לא. זה גם נכון, אני לא יודע. סתיו ברחובות עובר, רוח ערב מפזר, שלכת. ילדים באור שקיעה, מפרקים בחוף טירה, הקיץ סתם. ובין כל מראות אטום, שם באופק הכתום, סופה רועמת. משהו אפל וקר, מתלקח ונשבר, כבר מאוחר, כי אין עוד יום, אין עוד דקה, זה מה שאת אומרת. אין עוד יום, אין עוד דקה, תמיד ידעת שאין מקום לאהבה, ואת לא מוותרת על כל יום ועל כל דקה. עננים של מלחמה מתקרבים בכל אימה ורעם, ציפורים עפות מהר, מבקשות מקום אחר להסתתר. רק ענן אחד לבן מבקש למצוא סימן לקשת. ואני חושב עכשיו שאפשר וזה הסתם האחרון, כי אין עוד יום, אין עוד דקה, זה מה שאת אומרת. אין עוד יום, אין עוד דקה, תמיד ידעת שאין מקום לאהבה, ואת לא מוותרת על כל יום
על כל דקה. אין עוד יום, אין עוד דקה, זה מה שאת אומרת. אין עוד יום, אין עוד דקה, תמיד ידעת שאין מקום לאהבה ואת לא מוותרת על כל יום ועל כל דקה. ועל כל דקה, או, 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 יהי, יהי, יהי. זה מדהים איך כמעט כל שיר, בטח מאלה שאתה בוחר לשיר פה, פתאום המשמעות כל כך אקטואלית. זה נכון. כן, שירים מקבלים באמת... פתאום, ממש. תגיד, אתה עכשיו חזרת, ראית באינטרנט. כן. שהיית באמריקה. נסעתי לאמריקה להתרים כסף. מה עשיתם? מי זה אני? אני עם מי? יש מפיקה קסומה שקוראים לה יפעת אורגד, והיא ארגנה מופע של מתי כספי, של דני רובס, בשלי, בשלושה מקומות בחוף המערבי, היינו בלוס אנג'לס, בסן פרנסיסקו ובסיאטל. רק שלושתכם הם להקה. שלושתנו. קול. אותי רובס ליווה, הוא ליווה גם את מתי בחלק מהדברים. זה לא ביחד כל הזמן? אני התחלתי, אחר כך היה דני, אחר כך סיים מתי, ובסוף עשינו את מקום לדאגה ביחד, שיצא מאוד מאוד יפה. אנחנו, אני מקווה שנקליט אותו. כי הוא נורא נורא יפה יצא, באמת שילוב מאוד מאוד יפה. שלושת המופעים שהופענו בהם, הצלחנו לגייס מעל 150 אלף דולר. וואו. וזה מיועד לקניית אופניים, ומאמני אופניים לילדים ונערים ונערות וילדות בעוטף, שדרך הספורט אמורים להוציא מהם, לעבוד על הטראומה שלהם, לעבוד על הביחד שלהם, לעבוד על האנרגיות שלהם, כאילו לחבר אותם חזרה למשהו שיניע אותם, ומאוד מרגש. וואו, כל הכבוד. באמת כל הכבוד. עכשיו, עם רובס יש לי סיפור ארוך, כי אני גם אספר את זה בהופעות שלי. כל הזמן קוראים לי דני רובס. באמת, כאילו, כל מקום שאני מגיע, אומרים לי, הנה דני רובס. למה? לא יודע. כאילו, בסן אולי יותר קשה להגיד. נניח, אני הולך ברחוב, בא בן אדם מולי, אומר לי, זה אתה? אני אומר, לא, זה אני. מסתובב לי אשתו, מה אמרתי לך, דני רובס? אפילו בטיסה לאמריקה, לא סיפרתי לך את זה. אני יושב, עוברת לי מישהו ואומרת לי, דני רובס, אני אומר, לא, שתי שורות קדימה. כאילו, ממש אתם לא דומים. לא, לא משנה, יש משהו... הדני הזה. בדיוק. והרוק. בדיוק. אתה יודע, גם למשל הייתה לנו הופעה עם טיסטם באיזשהו מקום, באה הגברת אחת הצטלמה עם כולנו, ואז אמרה לי, תמסור דש לענת עצמון. לא הבנתי למה צריך למסור לדש. פתאום נפל לי הסימון עוד פעם דני, אבל לא, זה סנדרסון הפעם. אני בסן, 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 זה אני בסן. מה זה בסן באמת? בסן זה, המוצא שלו הוא מגירוש ספרד. נדדו כאילו והגיעו לבולגריה, מזה הראש הגדול שלי, זה ראש בולגרי, אני נראה כמו מלך בולגריה. קוזלוב. היוצא. היוצא, בדיוק. ראש גדול. אבא שלי בולגרי, ומשם השם בסן, אולי זה אז בשן. אז מה היה כל הסיפור עם ברזיל ונסעת? נורא פשוט. אמא שלי באה מגרמניה, אבא שלי בא מבולגריה, הכירו בארץ, נסעו לברזיל, אני נולדתי, אמא שלי חזרה איתי לארץ, וזה נגמר הסיפור. אוקיי. נורא פשוט. מרגמרי, כאילו. נסעו לברזיל להביא ילד. לא, לא, כאילו, במקרה שלי עשו אותו גם. אני פשוט לא זוכר את סוף הסרט. בסוף אתה פוגש אותו או לא? פוגש אותו. ואתם בקשר או... הוא מת כבר. אבל גם כשהוא לא היה מת, זה לא... הסרט לא נגמר ה-happy end. מה? הסרט לא נגמר ב-happy end. הוא נגמר ב-happy end מבחינת זה שמצאתי את הבן אדם, וגיליתי מה השורשים שלי, אבל מבחינת ליצור קשר עם בן אדם שאתה לא מכיר,
זה לא קורה, אתה יודע, בגיל 39 לא קורה שאתה פוגש מישהו ואתה נופל לזרועותיו, ואתה אומר, אבא, איפה היית אבא? אלא אם כן הוא בא ומצטרף מחדש לחיים שלך. או מנסה לפחות, אתה יודע, כאילו, בן אדם, המרווחים הרגשיים בינינו הם עצומים, כאילו, זה לא... היה לך שיר נורא יפה שקשור לזה. נכון. איך זה הולך? מה, שיון אשקובלצי אתה מדבר? הוא לא יודע לנגן את זה. לא? הוא אמר לי שיודע את כל השירים בעולם. לא מכיר, לא, הוא לא מכיר. תעשה הקפל המשפט. זה, זה, זה שיר דווקא שלא קשור לאבא שלי, זה שיר שקשור לסבתא שלי. סבתא שלי קלטה את הכישרון המוזיקלי שלי, וכשאנחנו הגענו לארץ, היא הייתה שולחת מכתבים בבולגרית. כשנתתי אותם לתרגם, גיליתי שיש בזה סוג של נבואה, או סוג של, היא כאילו אמרה, אתה צריך לשיר, אל תתבייש. אתה צריך לשמוח, אתה צריך לשיר, אני אשמע אותך מכאן, ואסתכל בעננים הקטנים השחורים. צ'רניצ'יובלצי, דום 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 דום, צ'רניצ'יובלצי. ואז מיכה שטרית לקח את המילים האלה של הסבתא, וכתב להם תשובה. והתשובה אומרת, אפריל 1995, שעה 3-5 אחרי הצהריים, לראשונה אני שומע את מכתבייך מ-1959 עד 1962, באיחור רב אני מקבל את אהבתך הגדולה, אך כפי שאת יודעת, אף פעם לא מאוחר לאהבה, יש לי הרבה לספר לך על אשתי, הילדים עליי, אבל הדבר הכי חשוב שאני רוצה לספר לך, זה שאני שר, צ'רניצ'קי אובלצי. צ'רניצ'קי אובלצי בבוגרית. היא לא זכתה לשמוע את זה. לא, כי היא נתקע קשר, אתה יודע, כאילו היא נעלמה. כולם נעלמו שם בברזיל, זה ארץ הנעלמים. כן. אז כן. יפה. כן. אחלה מאוד. סיפור. אבל יש שיר מאוד יפה על אבא שלי, שהוא נמצא באלבום הזה שישנו פה, כן. אלבום האחרון שפחות מדברים עליו, ויש שיר שנקרא סיפור. תסתכל בזה. אחרון. זה שיר שמספר כאילו על איזושהי פנטזיה, שאני נוסע לברזיל, כדי לחפש את, את האיש שילד אותי, ולידי יושב אחד עם טיול אחרי צבא, עם תרמיל ומלא אופטימיות ושמחה, ואני מקנה בו, כי הוא סיפר לי על אבא שלו, שצנח כן. יחד איתו, וכאילו, יחסים של בן ואבא, ואני מקנה, זה השיר. אבל זה בטח השפיע מאוד על היחסים שלך עם, עם הילדים עם שלי. עם הדור הבא. תשמע. אני חושב שהחוסר הזה שיש הוא... את כל החוסר בסדר. שהיה לי העברתי, ויחד עם זה העברתי גם הרבה טעויות אחרות, זאת אומרת, אם, להגיד, אם ידגיד, לספר לך שהילדים שאומרים, אבא, איזה אבא נפלא היית, כאילו, לא, הם כועסים, ויש להם הרבה טענות. חכה לשבעה. צריך להקליץ את זה, כי אני לא אהיה שם. לא, אני אגיד לך מה, את כל הטעויות שהוא עשה, לא עשיתי. ברור. נשארתי בבית, גידלתי אני, אותם, אני פרנסתי אותך, אותם. בגלל שאתה... מישהו שאני מכיר, כן. והבאת אותה בשלישייה, שזה לא נכון, דבר רגיל. זה נכון, שלושה בנים. אתה בהרבה זמן היית... עסוק רק בזה, זה כן, נכון. כן, בדרך כלל אומרים על האישה, שהיא כאילו לוקחת חופשה, אבל אתה בתור גבר גם היית... אני הייתי כן, אני כל השנה הראשונה לא יצאתי מהבית בכלל. לא. כאילו, ללכת למכולת, זה היה עשייה. זה אחד מהם, קודם גילית, נכון, אני זה... לא ידעתי מי זה הילד זה הזה. זה עומר. זה גדול. אין גדול. בכל זאת אחד נולד לפני השני. אמצע. הוא אמצעי. ולמה הוא ג'ינג'י? הוא בלונדיני. אה, זה בלונדיני? למה הוא ג'ינג'י? כי הוא בלונדיני. תגיד, מה, הרבה מהשירים שהיו שלך, הופכים להיות באמת, גם בביצועים שלך, וגם בביצועים של אחרים. כן. דרכנו. דברים שרציתי לומר. דברים שרציתי לומר. כן. זה בטח... קודם כל, הם שירים טובים. מאוד. לא, אבל בסדר, זה ברור. שנית, אני זמר מחורבן. סתם, סתם. לא. מעבר לזה שזה נעים, שזה שיר שלך, האם זה גם מעצבן? בטח שזה מעצבן. שמישהו אחר לוקח את ה... ברור. מה אתם נוגעים לי בדברים שלי? בטח שזה מעצבן. הבעיה שלפעמים זה אנשים שלחינו אותם. אתה לא יכול להתווכח עם המלחין. זה נכון. בוא נעשה מחרוזת של שני שירים כאלה. לא, נעשה אחד כזה בתור התחלה. בוא נעשה את דברים שרציתי לומר. שמי לחין? יהודה פוליקר. והקליט אותו גם. זה הגרסה שמכירים. מכירים גם את שלך. פחות.
אל תגיד לי, אתה בבית שלי, קצת כבוד. בסדר, אבל אתה יואב קוטנר, כאילו, מה, אתה מכיר הכל. אתה אומר, אתה רוצה שנשאל פה את כל החבר'ה, אם מכירים או לא? הם לא מכירים, אתם מכירים? אחד, לא מכיר, שתיים, לא מכיר, יהיה לי אולי. ואין יותר אנשים פה. יש דברים שרציתי לומר, אינם נענים לי. המילים שבחרתי אינן הטובות מכולן, עמוקים הנה ים הסודות שאינם מובנים לי, שאולי לא אבין, לא אבין לעולם. לא בכל הדרכים שרציתי ללכת הלכתי, בדרכים שהלכתי טעיתי ודאי לא פעם אחת. ועצמות מעלה כל שמחה, כל שמחה ששמחתי, כמו ביקשתי דבר, דבר שעבר. מקיצים בידיים שבריהם בעיניי, נשטפים מפניי בדמעה. בלילות יסורים לא ספורים שהתבטתי ביין, כעובד בדרכי, בדרכי הרעה. אך בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו, וגם אם לפעמים סערו מסביב הרוחות. ואהבתי אותך והיה לנו טוב, טוב עד כתותינו, והיה לנו רע. ואהבתי אותך לא פחות. בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו, וגם אם לפעמים סערו מסביב הרוחות. ואהבתי אותך והיה לנו טוב, טוב עד כתותינו, והיה לנו רע. ואהבתי אותך לא פחות. יש דברים שרציתי לומר אינם נענים לי, המילים שבחרתי אינן. אני נורא מתעסב שאני שר את השיר הזה, אתה יודע? ברור. אני חושב על ינקלה ועל אשתו ועל האהבה בכלל. שני השירים האלה, זאת אומרת שניהם, כי גם דרכנו, הם בני דודים, כאילו הם די אחים אחד עם השני, כי הם מדברים על אותו דבר. על היחסים ועל האישה. על היחסים ועל האישה, ובניגוד למה שחושבים שדרכנו נכתב לאורנה כשהייתה חולה, זו טעות. השיר הזה נכתב לאורנה כשהיא הייתה אימא לשתי תאומות קטנות, ונולד עוד ילד אחד, אדם, והם בעצם גידלו שלישייה בבית של ילדים קטנים, וזה, יכול להגיד לך מניסיון אישי, שזה משהו שהוא מאוד מאוד לא פשוט, ותקופה שהיא מאוד לא פשוטה. בשירים האלה נכתבו לאורנה מהמקום הזה. אורנה עוד הייתה בריאה, תודה לאל, והייתה יפה וחזקה. ואני מתווכח עם ינק... אתה הכרת את המשפחה כאילו? מה זאת אומרת? אני חייתי אצלהם בבית. אנחנו, הילדים, גם אלמה, דרך אגב. אלמה זוהר. אלמה זוהר. שהיא חצי ילדה, זאת אומרת, היא הבת של אורנה וחצי ילדה של ינקלה, וגם קיינן שאף אחד לא מכיר, זה עוד אח אחד. הם כולם היו שם בבית בתור ילדים, ודודני היה מגיע והיה שמח תמיד.
אני מתווכח עם ינקלה, כי אני אומר, הוא אומר שהוא כתב את זה לאשתו, ואני אומר שהוא כתב את זה לאשתי, את השיר הזה, את דרכנו. כי... שדרכנו במיוחד, הפך להיות שיר של כולנו. גם הגרסה הזאת של הבורגנים, בזמן האינתיפאדה... זה הפך להיות, אז זה הפך להיות שיר לאומי. כן. כאילו, משיר מאוד אישי ומאוד... למרות שהטקסט הוא מאוד אישי. לגמרי. אבל לא קלה את דרכנו, זה פתאום... הפך להיות משהו לאומי, כאילו, 2002, מחבלים, עניינים בכאלה, זה תקופה שבאמת, השיר הזה הפך להיות פסקול של התקופה הזאת, בביצוע של הבורגנים. אני שם לב שבהרבה מהשירים, שיש מחאה, גם אגב בטיסלם, שיש מחאה או... כאב על המצב, הפתרון הוא האהבה הפרטית הקטנה. ברור, ברור, כי זה... לך זה ברור, או לא תמיד זה ברור? אני לא יודע, אני חושב שכל בן אדם שחווה איזשהו כאוס גדול במרחב, הולך ומתכנס הביתה כדי לשמור על הקן הקטן והפרטי שלו, זה נורא טבעי, אני חושב. אני חשבתי דווקא על, נגיד, פרצופה של המדינה. נכון. בסוף הפתרון זה האישה שלו. נכון, נכון. וזה בהמון שלו. ואת מחייכת מתוך החלום, נכון. כי... זה אתה לא צריך להסביר, אני אמרתי לך, אתה לא צריך להסביר לי מה שאני אמרתי לך. אתה יודע, פגשתי, עוד לפני הנסיעה הזאת, פגשתי את מתי כספי באיזשהו נסיעה לאילת שחזרנו יחד בזה, ואמרתי לו שהשיר, שאני הכי אוהב שלו, זה שיר שהוא כתב, הלחין לשושנה דמרי, מילים של אהוד מנור. איזה? אור? חמש בבוקר, והתחלתי לשיר לו את זה, אז הוא אמר לי, אתה יודע... כשאני מתראיין ברדיו, אמא שלי מצלצלת אליי ומספרת לי את כל הרעיון, אומר לה, אמא, הייתי שם, אני יודע בדיוק מה אמרתי. אז הבנתי, הבנתי, טוב, אני לא אשר לך יותר. שרנו את זה, את מקום לדאגה ביחד, וזה... וראיתי גם איך, עשינו חזרה, וראיתי איך הוא מלמד, ואיך הוא עובד, ואת השמיעה שלו, ואיך הוא מלמד את רובס לנגן, כאילו, ו... לא, לא, תשים את האצבע הזאת פה. זה היה שיעור, אתה יודע, כיתת אומן. אני ישבתי בצד ו... עם רובס בכלל, הוא עבד איתו בתחילת הדרך. כן, כן, כן. איתך כן, הוא עבד אי פעם? לא, זו פעם ראשונה שנפגשנו על במה, וזה היה אושר גדול, אני נורא התרגשתי. אני חשבתי על האנשים האלה, גם ינקלה, גם יונתן גפן, שכתב מקום לדאגה, גם במידה מסוימת מאיר אריאל. זה אנשים שכולם... גם אהוד מנור אפילו, למרות שאצלו זה אח שלו, אחיו הצעיר יהודה כן, נהרג במלחמת ההתשה. כן. זה כולם שבעצם הדרייב שלהם להתחיל לכתוב, הוא בא מהכאב, מהמלחמה, מהטראומה. כן, כן, כל אחד כן. או הלם קרב, או פציעה נכון, נוראית, נכון. וזה. וראיתי, הרבה פעמים אני אומר לעצמי, בלי קשר למה שרוטבליט קודם כתב לי, שקרה כן, לך. כן, כן. איך האנשים האלה, מאיפה הם שאבו את הכוחות להמשיך בזה? אתה יודע, אנשים שכותבים, נגיד, מקום לדאגה, ראיתי גרסה שקליטו בשנה שעברה, כבר יונתן גפן היה מאוד מאוד מבוגר, הוא יושב ככה כבר, הוא חולה, רואים את זה, והוא מדבר שהתקווה הזאת לשלום, זה דבר שכבר בקושי קיים. נכון. זאת אומרת, איך, מאיפה הדרייב של האנשים האלה להמשיך ולהמשיך ולהמשיך? כי זה מה שהם יודעים. כן. בזה, אני חושב שזה סוג... אני מוצא בזה כוח, זה מחזק אותי. כל אחד בתחומו, כמובן. כן, תשמע, זאת אומרת, אנשים עושים את מה שהם יודעים לעשות. כן. ובכל מצב, הם עושים את מה שהם יודעים לעשות. אבל בהרבה תחומים, דווקא מישהו שמגיע לגיל מבוגר, הוא די, הוא מתייאש, הוא מפסיק. אולי נגיע לזה עוד, אני יודע. לא. לא, אני בינתיים בהמראה, כאילו, אני באמת, אני מה שקורה איתי, זה באמת מנוגד לכל היגיון. גם טיסלם, דרך אגב, חוץ ממה שאתה עושה לבד, גם טיסלם של השנים האחרונות, היית בפריחה מטורפת, זה כאילו... אנחנו עדיין פורחים, זאת אומרת... טוב, עכשיו זה קצת קשה. לייזר ירדה קצת הפריחה, אבל... סתם. בדיחות מתי כספי, אתה לא... אתה צריך להיות מתי כספי שסופר אותו. אני מושפע, אני מושפע. הוא אומר לי... אני לא מבשל טוב, אני מבשל מצוין. כל מיני כאלה. דרכנו בשבילי היה סוג של מנטרה, כי זה הגיע אליי בתקופה שאני וחגית היינו בטיפולים כדי להביא ילד. חגית זאת אשתך. חגית זאת אשתי, כן. אשתי הראשונה והנוכחית. אני תמיד פוחש שיעזבו אותי, אתה יודע. ברור.
בקיצור, זה היה שיר שבאמת כאילו ליווה אותנו בכל המערכת הלא פשוטה הזאת של טיפולים. זוג, אתה יודע, עם אתגר לא פשוט. ובסופו של עניין נולדה לנו שלישיית בנים. ונגמרו לנו החיים. באמת, כאילו, אתה יודע. עכשיו, 500 שנה אחרי... זה תענוג גדול. באמת, תענוג גדול. מה עם הילדים? מה הם עושים? הילדים, עומר זה מהעטיפה, הוא רופא, הוא מתמחה בגרמניה. וואו. הוא מרדים גרמנים. וסתיו גר פה, ממש שכן שלך בבורוכוב פה. יש לו, הוא מורה ליוגה. קול. מדריך כושר אישי, ועושה טריאטלונים, עשה. איירון מנים כאלה, איש של... בניצן הוא גר ברמת גן, יש לו ילד אחד חמוד. זאת אומרת שאתה סבא, זה מה שאתה אני רומס. אני סבא לארבעה נכדים, מה מלא? אני לא צחוק. זאת אומרת, כל יום אתה יכול לצאת החוצה, לראות אותי פה עם התינוקי שלי. והוא עובד בחברת לובינג גדולה בכנסת. הוא... לטובת מי? לטובת מי שסוחר אותו. אוקיי. וזהו. ומוזיקה זה לא ב... עומר, לפני שהוא התחיל ללמוד רפואה, הייתה לו להקה. אולי אתה מכיר את אני אסתר? ברור שאני מכיר. הוא היה בסיסט של הלהקה הזאת. וואלה. כן? והיום הוא הבסיסט הכי טוב בין הרופאים, ברופא הכי טוב של הבסיסטים. רסיסים של אור מתים אותייך בחיוך שהוא מגשש דרכו אליי כל הטוב עודנו לפנייך שימי ראש על כתפי תני לי ידך בידיי עוד מעט איתך שקט המבורך המולד היום תתחיל לבקוע לא תלכי לבדך אני אהיה שם איתך לא קלה היא לא קלה דרכנו בעינייך לפעמים קונוגו שדות פורחים יש לפנינו עוד ערים בוהים צונני פסגות לא קלה היא לא קלה דרכנו ועינייך לפעמים כל
עוד שדות פורחים יש לפנינו, עוד ערים רואים צונני פסגות. צריך להזכיר שזה יזהר אשדות. יזהר אשדות כתב, הלחין. זוכר שנפגשנו לראשונה, אתה והוא ואני, וגם יאיר. האמת היא, יאיר יהיה עכשיו יותר מאוחר, האמת. תקליטיית גלץ. האמת היא שזה הכל בזכותך. למה? כי היה לי חבר שלמדתי בכיתה בקריית גת, כי זרקו אותו מהפנימיה הצבאית, שקוראים לו זאב בירמן. והוא סיפר לי שאתה לא זוכר. הוא סיפר לי שהוא היה איתך ב... הוא היה איתך בזה, במחזור. סיפר לי על קוטנר וזה, שכן, נסע לטיול, נפל, לא זוכר, ירושלים, ספיר, עניינים, כאילו כל ההיסטוריה שלו. והוא אומר, אם אתה מגיע לגלצה, לך תמסור לו דש. לך תמסור לו דש. אז עליתי לתקליטייה, לפגוש את קוטנר, כדי למסור לו דש מזאב בירמן. אני נכנס לשם, פשוט לא יאומן מה שהיה שם. ההוא צועק מפה, ההוא על המדף למעלה, ההוא זורק תקליט לפה, ההוא מעביר לשם. אתה כאילו, הייתי בהלם. אבל זה מצחן בעיניי נורא, נורא רציתי, אמרתי, אני רוצה גם, אני כאילו, הייתי כולה זמר בלהקה צבאית, שבאנו להקליט במצעד של עמליה רוזן, מצעד המרגנית, שירים ישנים מלפני 25 שנה. שנה סליחם. מלפני 25 שנה, זה היה ב-1977, 25 שנה אחורה, okay. על היסטור. אז ראיתי ונדלקתי, ואיזר בני הפכנו להיות חברים, והתחלנו לעשות דיסקו ביחד. אז okay. ככה זה התחיל, ומה השיר הראשון היה, תנו לראות כן, אני חושב. לא, אבל לא נעשה אותו עכשיו, לא? לא. טוב, נחזור למציאות. אוקיי. Okay. אז מה אנחנו צריכים עוד לעשות? אתה רוצה לשמוע שיר חדש מ-2002? כן. טוב, זה באלבום הזה גם. כן, כן. של צ'רניצ'קי. לא נעים להגיד, הוא כבר לא חדש, הוא כבר זה... 2002. 2002 זה כאילו מבחינתי זה חדש. זה שיר, באמת, לדעתי, זה השיר שאני חייב לשיר בהופעות. וואלה. כן. שיר ש... מאיר גולדברג כתב את המילים, בסיוון שביט הלחינה. סיוון לדעתי היא אחת המוזיקאיות והזמרות הכי מדהימות שיש. והפוספסות, כאילו היא לא מספיק... כן, אני מקווה שאתה יודע, שתמשיך לעשות דברים עם הבן זוג שלה, עם אמיר צורף, הוא הפיק את האלבום הזה. ולשיר הזה קוראים מאז שהתאהבנו. ובאמת, כאילו בעיניים, בוא נאשר לך אותו. קלפים גלויים, גלויות מקולפות, הרבה שכבות הורדנו, אפילו שחורפי, הרוח מרשרשת כמו מתנה בעטיפות, טיפות שלכת עלי הגשם ורם באורפי. צבעים חיים, חיים מאפירים, היה לנו לרגע גם רגע מאושר, הרוח חוללה עם סקיות וגרגרים, טיפות שלכת עלי הגשם ורעמי נהר. אומרים ששערה כזאת לא הייתה מאז שהתאהבנו. שסערה כזאת לא הייתה מאז שהתאהבנו. עכשיו סופה סופנו עכשווי, קלפים גלויים אנחנו, גלויות מקולפות בעין הסערה, כמו עננים שמתעכבים ברק ורם, באים כמו פעם בגשם של סופות. אומרים ששערה כזאת לא הייתה מאז שהתאהבנו.
כזאת לא הייתה מאז שהתאהבנו ולא תהיה יותר. אני כבר לא זוכר אותה, אפילו את השקט שאחרי. אני בקושי זוכר, בקושי זוכר. שהית אהבנו. הרבה. תגיד, אני חייב איכשהו תמיד לשאול משהו על אריק איינשטיין, כי אתה בכל זאת שרת עם ינקלה גם שירים של אריק. נכון. וגם של קראוס. וגם של קראוס. במסגרת המופע הזה, זה באמת באיזשהו מקום, יש משהו מאוד מבחינתי מחייב, כי א' הם אייקונים כולם, כל אחד מהם, והם כולם אינם. כן. ובאיזשהו מקום, אתה יודע, שירים שלא שרים אותם זה שירים מתים. אז לקחת באמת את הדברים האלה ולהחיות אותם מחדש, ולעטוף אותם בעטיפה יפה של 5 נגנים מוכשרים, שעידו זה אחד מהם. אתה מדבר על המופע עם רוט בליט. עם רוט בליט. שהוא עם להקה מלאה. עם להקה מלאה, וזה להיכנס לנעליים מאוד גדולות. זהו, זה אני שואל, על, אז, על הקודש הקודשים הזה. אני קטונתי, אתה יודע, באמת, כאילו... יצא לך אי פעם לפגוש אותם אישית, את אריק ואו את שמוליק? את שמוליק, פעם ראשונה פגשתי כשיאנקלי שלח אותי בשנות ה-80, להביא לו איזשהו טקסט הביתה לרחוב טרומפלדור, אז הוא פתח את הדלת ואמר לי, אמרתי לו, זה מיינקלה, והלכתי. פעם שנייה פגשתי אותו בחתונה של הבת של יינקלה, הוא כבר היה מאוד מאוד מבוגר, כאילו, אני חושב שדי, קצת אחרי זה הוא כבר נפטר. ואת אריק, יש לי סיפור מעולה. כשהתחלנו להקליט עם טיסלאם בטריטון, באולפן הקלטות, אריק הקליט באולפן על יד. שלחו אותי להביא מגבר, מהחדר מגברים. עכשיו, אני עובר את הדלת של האולפן של אריק, ואיך שאני עובר את הדלת, נפתח את הדלת והוא יוצא החוצה. אני נכנסתי מהר לחדר מגבירים, ואמרתי, אני לא יוצא, כאילו התביישתי, בואי נה, אריק איינשטיין עומד במסדרון, אתכם, הלו, ואני מחכה ומחכה, והוא לא הולך, כאילו הוא עומד שם ומדבר עם מישהו. בסוף לא הייתה ברירה, חיכו לי, אז יצאתי עם המגבר ויסעתי אותו, ואני עובר ליד אריק ואומר לי, נהנים, אני אומר לו, נהנים, וברחתי, יאללה, ברחתי. עוד פעם אחת פגשתי אותו, שלום שלום, וסימה הייתה מנהלת הצגה שלי בקאמרי. יפה. זהו. ומה שרת שלו? אני שר כמה דברים, אבל השיר שאני הכי אוהב לשיר, זה את לילה. של שלום חנוך. תחשוב שהגאון הזה כתב את זה בגיל 14. שלום חנוך. לי ידוע 16. אוקיי. לא, כאילו, שלא תזרוק אותי מהבית עוד פעם. גיל 16 בקיבוץ משמרות. כן. מילים בלחן, טורף. מעל הצמרות עדים העננים שהירח אל הגן מניד ראשו נותן סימן אפשר לשבת ובפינה אותו ספסל קלט את כל כמות הטל והתרטל תיקח מגבת אומר הלילה וצוחק שותק הלילה הזה
שום סימן הוא לא נותן, הוא מעבר ומכוון את התנועה בשלל גחליליות, הוא מספר מעשיות, והוא חושב שילדים מאמינים לזה, מן לילה שכזה, כזה. בחלונות קבעו מזמן כל האורות, ושתי עיניים ירוקות שולחות סימפוניית ענקות, סולה מינורי בביטני התינוקות, מייללים בהפסקות נצבת הלב. היי אמא אורי, אומר הלילה ושוכח. הלילה הזה שום סימן הוא לא נותן, הוא מעבר ומכוון את התנועה בשלל גחליליות, הוא מספר מעשיות, והוא חושב שילדים מאמינים לזה, מלילה שכזה, כזה. החל הרוח שורקת אלף מנגינות, חצר פניה מליטה עוצרת את נשימתה, כי באורח השר מעגל את פיו במין חיוך כל כך חביב, ומסתרק אתה קרח, אומר הלילה וצוחק. הלילה הזה שום סימן הוא לא נותן, הוא מעבר ומכוון את התנועה בשלל גחליליות, הוא מספר מעשיות, והוא חושב שילדים מאמינים לזה, מלילה שכזה, כזה. לא יפה שאתה אומר שנזרוק אותך מהבית. לא, כי אתה יודע ש... טעויות אני, זה אנושי. איזה פחד. תשמעו, למרבה הצער, אנחנו צריכים לסיים באיזשהו שלב. בוא נעשה ככלותו. על מי נכתב השיר הזה? אני יודע, אבל אני לא אגיד. תמיד אתה עונה לי את זה. נכון. בארץ דווי, שתבוא לבקר אותי, אני אגיד לך. יש הרגשה שאתה תבוא אליי. בינתיים אנחנו בסדר שנינו, תודה לאל, זה מה שחשוב. החיוך שלך מרוח על כל העיר, כמו הבטחה גדולה. ויש לך עדת מעריצים, או, או, ש
שרים איתך במקלה, דו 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 דו. מה יש לומר? כל הכרטיסים נמכרו מראש. מה יש לומר? אל תיתן לזה לעלות לך לראש. דו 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 דו. אחרי ככלות הכל והתמונה, מישהו יכול לשאול מכוונה. היי בפעם האחרון, תשאיר גוטנר, עשית משהו בשביל מישהו, דניאל ניר השיר, עשית משהו בשביל מישהו. זה נראה כמו קלף פתוח, אתה דואג על גב הסוס, פותחים לך דלתות כולם ומדברים בנימוס, דו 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 דו. אתה יושב ומצטלם ממש כמו סרט הצלחה, אתה חושב שהעולם כולו מונח כבר בכיסך. דו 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 דו. כי אחרי ככלות הכל והתמונה, יכול לשאול בלי כוונה, מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו, עשית משהו בשביל מישהו. כי אתה חי כמו בסרט, אתה כוכב עליון להפקת חלום, אז תיזהר שלא ידיקו עוקב ותתעורר פתאום, ואז תראה איך מלמעלה עד למטה יש אותו מרחק, ואז תלמד מי, מי יהיה האחרון אשר יצחק. כי אחרי ככלות הכל פה הקהל שר בדרך כלל, לא יודע את המילים. עשית משהו בשביל מישהו, מתי עשית משהו בשביל מישהו, מתי עשית משהו, מתופף תהיה איתי, בשביל מישהו. בשביל מישהו. תודה רבה לכם ולילה טוב. וואו, א', עשית משהו בשמישהו עכשיו, גם אתה עשית משהו בשמישהו, וגם אתם עושים את זה הרבה, אתם מופיעים הרבה בשביל מישהו, בשביל מישהו הם. בוא נעשה כמו בטלוויזיה, כן, שגורם מדבר, אז כאילו... הצילום ממשיך ואנחנו ממשיכים לדבר כאילו... לא, לא, עושים שוב את קטע מהשיר. עשית משהו בשביל מישהו. עשית משהו בשביל מישהו. לכותרות. עשית משהו בשביל מישהו. אתה עשית משהו בשביל מישהו. עולה. עשית משהו בשביל מישהו.
עשינו לך רולר לסרט של הוליווד. לא אותו יחד, כן. תודה רבה. לא, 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 לא,